היי כולם, אנחנו בפרק של זה, והיום אני מראה עם משהו בסקייפ. הקשים שלי בסקייפ זה לא נוגע. תסתכלו. זה כאן. אני אשר למה שהתקשר. אבל אני באמת בכיתה א', אז תחכו עליי, אז כאילו. פשוט מח של התרגעות הזה. אז מקווה שנהנתם בשנייה, אני עורך משהו קטן בצייר שלי. מה זה? הקטע הזה. איזה מהיר. אני עורך עם זה. אנחנו נעשה אחד כזה. טוב, מקווה שנהנתם. יאללה ביי. ביי ביי. כן, יאללה ביי. יאללה ביי.